כדי שנוכל לנהל עבורכם קמפיין ממומן בפייסבוק, אנחנו צריכים הרשאות בשני מקומות. המקום הראשון זה בעמוד העסקי. יש להיכנס לפייסבוק לעמוד העסקי שלכם. מצד ימין לגלול את התפריט עד לחלק של הגדרות. לאחר מכן ללחוץ על תפקידים בדף, וממש במרכז תהיה אפשרות להוסיף תפקיד בדף. יש לתת את ההרשאה לפרופיל שנקרא שלומית וקנין. זה האיות המדויק, והתמונה שעולה בשחור לבן היא התמונה הנכונה, היא לא נמצאת כאן כי זה הפרופיל עצמו, היא נמצאת כאן בצד השמאלי. יש לתת את ההרשאה ברמה של מנהל, לאחר מכן ללחוץ על אישור, אוסף, לשים את הסיסמה של הפייסבוק ולאשר. רק אחרי שהפרופיל של שלומית וקנין בשחור לבן יופיע כאן במצב של המתנה, זה אומר שההרשאה הזו נקלטה. כעת נעבור להרשאה הבאה, שהיא הרשאה למנהל המודעות. כדי לתת הרשאה למנהל המודעות, יש לחזור אחורה, לצאת מהגדרות הדף, להיכנס לחלק שנקרא מרכז המודעות, ללחוץ על כל המודעות, וללחוץ כאן על החלק של מנהל המודעות. בתוך מנהל המודעות יש ללחוץ על הנקודות בצד ימין, להיכנס להגדרות העסק. מצד ימין ללחוץ על אנשים, אוסף אנשים, כאן לכתוב את האימייל הזה, shlomit@gmail.com, לאפשר גישת מנהל וללחוץ הבא. לאחר מכן ללחוץ על חשבונות מודעות, לבחור את חשבון המודעות שלכם הרלוונטי, שוב ללחוץ על גישת מנהל וללחוץ על הזמן. נא לעדכן אותנו במייל לאחר שזה בוצע כדי שנוודא ונאשר, ורק לאחר קבלת ההרשאות נוכל להעלות את הקמפיין הממומן שלכם. בהצלחה!